בא לשמור, בטח העדרה שלו למטה, והוא בא לראות שהכל בסדר. הכל תקין, הכל עובד בסדר. מקסים, איזה יופי. יפיוף. רפי, אתה שולח לנו אותו. כן. איזה חתיך, תראה איך הצבע שלו. יפה תואר, איך שהוא משתלב בחיה הצילית ויפה, מקסים. יש להם פה בכלל אויבים? זאת שאלה. מי האויבים שלהם? כאן, כי אין פה נמרים ולא עריות ולא מניחה. אולי יש פה נמר. אבל גם המלחמה על המשאבים של הטבע נותן. הנה, פה למעלה. אבל זה הכאן. זה הכאן, זה שופרות יש לו. וואו.